אנחנו נמצאים כרגע ממערב לקיבוץ כרמיה, שהבתים שלו מציצים פה בין העצים. אז זה קיבוץ כרמיה, ואנחנו בדיוק בפינה של שמורת טבע. אם תסתכלו, יש פה מין גדר עמודים כזאת, שמורת כרמיה. זה השמורה הזאת, שמורה קטנה ומדליקה, אבל אין בה שבילים מסומנים להליכה, אז לפי החוק אסור להיכנס אליה. אבל שמורה יפהפייה. לכן אנחנו לא גוף רשמי. אנחנו נעבור עוד מעט לכל לאורך. לכן, אחד מהסיבות שהמתים מתויים לא הולך להפוך להיות משהו רשמי, זה כדי שנוכל לעשות את הדברים האלה. בקיצור, השמורה הזאת זה אמנם שמורה, אבל בעבר הרחוק היא הייתה פרדס כנראה, כי יש בה בית באר, אולי אפילו יותר מאחד, בארות, ואתה רואה תעלות בטון, רשת של תעלות בטון. איך קוראים לזה? יש שם בערבית לבית באר. ביירה. ביירה. ויש תעלות בטון שאיתם מזרימו מים להשקיה. אז זה טבע מופרע, אבל זה עכשיו טבע. שמורת טבע, שמורת כרמיה. אז להתנהג בהתאם ל... מה יש אומרת? לצמיחות. יש פה צמחייה יפה. זה בעלי חיים יפה. זה שמורה קטנטונת, דרך אגב, היא לא גדולה. אנחנו עוברים את כולה עוד מעט. רק כדי אתה אומר, אין שלי, יש שילוט, אבל על השמורה. יש שילוט רסי, הנה פה מאחורני, יש שלט רסי. אני לא המצאתי. לא, על הכביש 4, גם יש. היה שילוט לשמורת כרמיה. יש שילוט השמורה. יש לי שאלה, בדרך ראינו כמה בטונדות מחוררות. אין לי מושג. זה בטח שהמים יעברו. אין לי מושג. זה מלחמה על טרקטורונים. ראיתי את זה רק פה ואין לי מושג מה זה. מיד שמיים. ויש תשתיות. היום זה משמש כמחסמים נגד רכב. אבל אני לא בטוח שייצרו את זה נגד רכב. זה כבר משהו יותר מורכב. מחסמים. לא, יש סיכוי שסגרו את בעוטף... עשו שם הרבה חורים. לא יודע להגיע לקו. יכול שזה אחד המחסומים. אבל זה שימוש משני. אנחנו שואלים על מה זה היה בהם... זה נראה שהמים יוכלו לעבור ובלי... חבר'ה, רסטיק. היישוב כרמיה, אני לא אדבר עליו. אני לא יודע עליו שום דבר, זאת אומרת לא הכנתי את עצמי. זאת אומרת שזה יישוב יחסית צעיר, הוא מאחרי מלחמת הקוממיות ואחרי זיקים, הוא די צעיר יחסית, זאת אומרת, לא, כבר לא צעיר גם כן, אבל הוא יושב על אדמות כפר ערבי בשם חרביה. עכשיו, למעשה, הכפר הזה שישב ממש מעבר לבתים האלה שאנחנו רואים, בצד המזרחי שלה, יש שם עוד כמה שרידים שלו מעבר לכרמיה. הכפר הזה, כל המרחב, כל האדמות פה במרחב, כולל אדמות זיקים, היו, ואני חושב שאפילו של יד מרדכי, חלק גדול מהן, היו אדמות של הכפר הזה, אדמות חרביה. הייתה פה משפחה, משפחת אלמי המפורסמת, שהיה לה פה אדמות, ויש להם כמה בתים בתוך קיבוץ זיקים, ובכניסה לקיבוץ זיקים, אם ראיתם... בית עם קשתות שעברנו בכביש. עלה ממיריחו, נכון? מה? עלה ממיריחו. זו אותה משפחה. עשרו עמות על הלמיקו. בקיצור, בזיקים יש גם בית משופץ, משוחזר, שמשתמשים בו, אני חושב איזה מוזיאון קטן או משהו. אל תתפסו אותי במילה, אבל יש בזיקים, אולי שווה ללכת לראות את זה בהזדמנות. עכשיו, החרביה, זה אומר פה משהו למישהו מימין אחורה. קרב הצלבנים. יפה. מי זאת כבר? יפה מאוד. מה השם בבקשה רק? ניסים. ניסים מה? הוא רושם אותך בתור המדריך הבא. הוא קיבל את הנקודות שלו. מגנה שמפניה. יש באתר זוכרות שם את כל ה... לא, אבל זה קרב הצלבנים, לא קשור לזה. אוקיי, אז... במרחבים האלה שאנחנו רואים פה, אולי ממש אפילו כאן, איפה שאנחנו דורכים כרגע, התנהל פה ב-1244 קרב בין הצלבנים לבין המצרים, לבין מצרים. והצלבנים נחלו פה תבוסה רבתי, וזה למעשה אחרי הקרב קרני חיטין, זה היה השלב הבא בדרך ל... זאת אומרת, אחרי הקרב הזה הם כבר לא התאוששו,
וב-1292 הם עזבו את המרחב סופית. מי השתתף בקרב הזה? ממלכת ירושלים הצלבנית חברה לאיובים מדמשק כנגד הצבא המצרי. מי ש... בוא נגיד ככה, הצבא המצרי גייס לוחמים חווריזמים. אני רוצה להאמין שאני אומר את זה נכון, את החווריזמים האלה. הם היו חיילים שכירים, והיה איזה עם באזור של איראן שם בסביבה, ש... בוא נגיד, בימיו של ג'ינגיס חאן שם, הם איבדו את הממלכה שלהם, הסתובבו במרחב כחיילים, כחרב להשכרה, כחיילים שכירים. בדרך למצרים, כשהם כרתו את הברית במצרים, עברו בישראל, בארץ ישראל, עשו שמות איפה שבאו, כבשו את ירושלים, גירשו את הנוצרים, שרפו כנסיות, ובסופו של דבר חברו עם המצרים. והיה פה קרב אדיר, היו פה כ-12,000 לוחמים של הברית בין הצלבנים לבין הדמשקאים, לעומת כוחות קצת יותר קטנים, אבל מי שניצח בסוף היו המצרים. בוא, עשו להם את כל העבודה בדרך, אתה אומר, על הדרך. עשו להם עבודה בדרך. גם יותר ניידים היו. הצלבנים לא התאוששו אחרי הקרב הזה, כמו שאני אומר לכם, וההתפוררות הלכה והלכה והלכה. אמנם הם שיקמו אחר כך את אשקלון, היה להם עוד... הם כבר לא היו ממלכה מאוחדת, זה היה כל נסיכות כזאת עבדה בפני עצמה, והיה תהליך של התפוררות עד שהם עזבו את הארץ. אז זה קרב חרבייה. חלק התיישבו פה, זה השם? מה? זה הקשר לשם של החרבייה? לא, חרבייה זה שם הכפר, זה כל מקרה. אבל זה לא צוצאים של אותו חבר'ה שהגיעו מאיראן. לא, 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 הם אחר כך גם כן, הם עוד הסתובבו, ופה ושם באיזשהו מקום המלך שלהם, המנהיג שלהם מת והם נעלמו. יש את הבצליל, זה שם דומה. עכשיו, יש פה משהו שאני מצאתי אצל זאב וילנאי, אני לא יודע עד כמה, אם הוא לא המציא את זה. אבל אני אביא את זה גם כן. הייתה פה במרחב הזה איזה עיר, יישוב ביזנטי בשם דיקלטיאנו פוליס. פוליס עיר. הוא כתב זה מהמאה השישית, מהתקופה הביזנטית. והשם המוזר הזה זה פשוט על שם הקיסר דיוקלטיאנוס, דיוקלטיאנוס שהיה באזור שנת 300 לספירה, 300 שנה קודם. עכשיו, הוא כותב, אני מצטט את וילנאי, לפי סברה אחת היה בדרום במקום חרבייה. אז ייתכן מאוד שיש פה עוד נקודה היסטורית, דיוקלטיאנו פוליס. אבל אין לזה שום אסמכתאות חוץ ממה שאני מצאתי אצל וילנאי. אז קחו את זה בעירבון מוגבל. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו עלינו על דרך נוף נחל שקמה. יש דרך שהולכת לכל דרך למכוניות, שהולכת לכל אורך נחל שקמה. היא מתחילה פה בכביש, נלך על חלק ממנה, היא ממשיכה אחר כך מזרחה, לפחות עד בית קמה, עד בית קמה אפילו. עד בית קמה אחר כך בהמשך. נכון. פורה. כן, נחל פורה. כן, ועוד פעם, אני לא מכיר את כולה. עכשיו, בתקופה של ההכנה לציון הזה, אני יצא לי לראות באזור שאנחנו נגיע עוד מהביר סונד, קרן קיימת שם עבדה, שפכה מצעים על הדרך, סללה אותם. המיטורין כתב את זה. ובשלח אס-אמס, תבין, הוא חש אותנו. והבוקר ראיתי שאפילו עשו שם איזה קטע של אספלט. דרך ראויה מאוד, אפשר... בחורף לפעמים יש שלולית פה ושם. ראויה לנסיעה ברכב רך ומומלצת. אנחנו עכשיו הולכים עד יד מרדכי על הדרך הזאת. אבל הולכת בקצב.
אנחנו הולכים עד יד מרדכי על הדרך הזאת, כאשר מצד ימין שלנו זה נחל שקמה. למעשה אנחנו פה בקצה האגם, במקסימום של האגם זה קצה האגם. אנחנו ממערב למזרח, זה הקצה המזרחי שלו. כל השטח של האקליפטוסים זה האגם. כן, כן, שנייה, אני כבר מוסר לך את זכות הדיבור. אנחנו הולכים על הדרך הזאת, זה קטע היחידי שהוא, לא יודע, הוא חולי, אז אפשר לעקוף אותו שפונים פה שמאלה, אחר כך ימינה ועוד פעם ימינה ועוקפים אותו. יש שיבות. אנחנו עם הדרך הזאת נגיע לכפר מרדכי. יד מרדכי. זה יד מרדכי. ושם אני מקווה שנצליח לפתוח את השער ונמשיך שם. שם גם נאכל ארוחת בוקר. אולי הגברה תעבוד שם אולי. מה זה? למה איך את הגברה נשארה מתמול? כי לביבי לפני יומיים אמר הגברה לא עבדה. פחדה. איפה? ביד ושם. לא יד ושם. כשהוא נעם ביד ושם הוא פספס שם הגברה. לפני שאנחנו מדברים לזוהר יש עוד כמה מילים להוסיף. הוא חזר. הוא לא ביטר. תמיד חוזר. אני מבקש הקשבה, זוהר רוצה להגיד כמה מילים. הקשב שלכם לאבישי היה כל כך מוצלח שאמרתי זה מקום שאני רוצה להוסיף נקודה שנייה. היו ארבע תוכניות חלוקה לפני 48. ארבע תוכניות חלוקה. היו ארבע תוכניות חלוקה לפני 48. נו, מישהו מונה אותם ככה בביש? בטח דומות. תחנת הכל. פיל. יפה, ועדה מלכותית פיל 37 ראשונה. 39 הגדולה של מקדונלד. 38, ועדת תרפוד פיל, ועדת רודהוד. 46, מוריסון גריידי. ו-47, תוכנית החלוקה המפורסמת. בכל תוכניות החלוקה, שטח הזה הוא שטח... לא שלנו. בהסכם שביתת הנשק עם המצרים שנחתם בפברואר 49, כל השטח שלחנו לאורכו, כלומר היינו בדיוק בחלק הצפוני ודרומה, מה שהיום זה שטח ישראלי, היה שטח מצרי, שטח מצרי. עכשיו אני מדלג ל-2005, יושב ראש המועצה לביטחון לאומי גיורא אלן אמר הפלסטינים טוענים שהגבולות צריכים להיות זהים לאלו ששנת 1949 במרחק 2 קילומטר צפונה לתוך ישראל, קרי נתיב העשרה צריך להיכלל בשטח הפלסטיני והכוונה גם קיבוץ ארז. מה היה איך מסדרים את הסתירה בין ההודעה הפלסטינית ונתיב העשרה? נתיב העשרה אומר אנחנו לא מוכנים להיות כמו חוות שבא. איך הדבר הזה מסתדר? איך המצרים נתנו בכלל שיהיה כאן יישוב אם זה שטח שלהם? אז אני אסביר את הפער בין ארבע תוכניות חלוקה, איך מתוכנית חלוקה שטח שלנו זה שטח של פשוט גבול הפסקת האש. בשביתת הנשק השטח מכאן דרומה הוא שטח מצרי, וכאשר באו לסמן את הסכם שביתת הנשק, לסמן את הגבול, הייתה ועדת סימון משותפת לישראל, למצרים ולאום. התברר שדרומה, באזור נירים, אזור אבסן, איפה שיש בטן של הרצועה, בטן שהיא פתאום יותר רחבה לכיוון דרום-מזרח. זה חוצה אדמות של כפר, ושני כפרים עברים, אבסן וחיזה. אבסן זה היה מוקד למנהרות של עכשיו, וחיזה. ואז בא רעיון, בואו נעשה חילופי שטחים. אבל איך עושים כשיש הסכם שאושר במצרים, ואושר באום, אושר בפרלמנט המצרי, איך עושים הסכם שהוא מתקן, כי באותה עת במצרים כבר היו התנגדויות להסכם שביתת הנשק. באום לא אהבו את זה, ואז עלה רעיון, בוא נעשה הסכם מקומי. הסכם מקומי נקרא בשם פשרת שעה להסכם שביתת הנשק בין מצרים וישראל, הוא נחתם בפברואר 50. בתוכו כתוב ההסכם הראשי גובר, יש את כל המילים היפות כדי לא להביא את ההסכם הזה לאישור הפרלמנט המצרי. אז לכל האורך, אבל מתחמים שני סוגי שטחים, אחד יהיה יותר בפיקוח הישראלי והשני יותר מצרי. למה הכוונה? אנחנו נמצאים עכשיו כאן. אנחנו נמצאים עכשיו כאן. זה הגבול של היום. זאת נתיב העשרה. יש מקום לשבת. זאת נתיב העשרה, זה קיבוץ ארז, זה כביש 4, זה חוף הים.
זה אתר תחנת הכוח שדיברנו עליו, אתר תחנת הכוח זיקים דרום מערב, זה, ואנחנו התחלנו את הטיול, בעצם הלכנו לאורך קו, לאורך הגבול שצפון הזה ישראל ודרום הזה מצרים. אז מה עשו? בחלק הצפון, צפוני של הרצועה והצפון מזרחי של הרצועה, הירוק, ישראל קיבלה שטחים, כלומר קיבלה שטחים, ובחלק הדרומי של הרצועה העבירו שטחים למצרים. יש לי פה בזה מפות מפורטות שמראות גם את המפות המקוריות בדיוק איך החלוקה הזאת נשתה. הדרומי? לא, זה נירים, אזור נירים, אזור עין השלושה. איפה שהרצועה מתרחבת לכיוון דרום מזרח, זו אותה מובלעת שהיא היום בעייתית מאוד מבחינת המנהרות. ואז עשו את החילופי שטחים בהסכם שנקרא הסכם פשרת שעה, אבל זמניות של גבולות היא מאוד בעייתית. מה עושים המוסדות שלנו, מה עושים? כדי לקבע את העובדה שהשטח הזה הוא שטח ישראלי, לוקחים את קיבוץ ארז שישב במקום אחר לחלוטין, הוא ישב במקום הגשמה, לא מקום הכשרה זמני כפלוגת עבודה, במקום אחר ליד אור הנר, מעבירים אותו לנקודה הזאת, קיבוע מספר 1 של הגבול, לוקחים היאחזות נחל ראשונה, כפר עזה, נחליים א', היום נחל עוז, ומעבירים אותה לשטח שהוא גם ירוק, שטח שקיבלנו אותו. הגבול כאן של הרצועה זז דרומה, כלומר אנחנו הרווחנו. בדרומה יותר הוא זז מזרח, הקרי הפסדנו שטחים. אז לוקחים את נחל עוז של היום וממקמים אותה על הגבול, קרי על השטח החדש שישראל קיבלה. ולמעשה הדבר הזה די דהה בזיכרון הקולקטיבי, לא שהוא לא קיים בספרים ובארכיונים, אבל הוא דהה בזיכרון הקולקטיבי. אני לדוגמה נחשפתי לזה דרך השאילתה, דרך הכתבה שהייתה של גיאורא איילנד, ולא מאוחר, לא הרבה יותר מאוחר, אני אוסף מפות, דוקומנטים וספרים מעבר למחקרים שאני מבצע, לא הרבה יותר מאוחר אני יום אחד מסתובב בשוק פשפשים בחיפה, ואני רואה הסכם פשרת שעה, ישראל מצרים, כמה אתה רוצה, 100, עזוב, בחייך אני יכול להוציא באינטרנט, אני אומר, אתם לא יכולים להוציא את זה באינטרנט, אבל לא חשוב, הוריד 50, זה דבר מאוד לגיטימי, ו-50 שקל על שני עמודים מהסכם פשרת שעה, הסכם פשרת שעה הוא גם, כמובן, הוא גם בשפה אנגלית, אז אני חתכתי כדי שזה ייראה, ויש לו גם עמוד פתיחה ועמוד סיום, אז לא משנה, זה הסכם פשרת השעה בפברואר 50. מי חתום עליו? לבל מקומי. בישראל חתום סגן אלוף קיי קיט, לא יודע מה זה קיי, ובמצרים לויטנט קולונל ממרי עד. ואז בצורה כזאת למשל אפשר היה לדלג על ההסכם במצרים, ישראל מיד התיישבה ובעצם תפסה את האחיזה הזאת, והעסק התעורר דרך האמירה של דחלן, שגיאורא איילנד שיתף אותה באינטרנט. זהו, ופה יש את המפות המקוריות, ואם אתם רוצים לראות מה קיבלו. הם ישבו איפה שהחץ השחור, נכון? כן. דחלן רוצה להחזיר את מה שהם. השטח... השטח... אתם רואים, זון C זה השטח שהמצרים קיבלו, פה אנחנו קיבלנו את כל השטח שמקיבוץ ארז עד החוף ומנחל שקמה ועד הגבול, זה אנחנו קיבלנו. השטח שהיה חתום בהסכם שביתת הנשק בפברואר, בהסכם רודוס, זה היה שטח שלא סומן על מפה ואתם רואים אותו פה. פה היום זה יישוב בסן, ולא ניתן היה בעצם לסמן אותו, לא, כי היו גם התנגדויות מקומיות, לא ניתן היה לסמן אותו. אז של... למעשה כל השטח שאתם רואים פה, זה המצרים קיבלו, אז זה מפה ישנה, ואיבדתי את זה למפות של היום, שתהיינה קצת ברורות יותר, אז זה המפה הצפונית, מה ישראל קיבלה, אתם רואים, זה ישראל קיבלה, זה הגבול של היום, אז זה ישראל קיבלה, זה היה שטח שכולו שטח, זה נחל עוז, זה שטח מצרי לפי הסכם רודוס, אז זה ישראל קיבלה, וישראל נתנה... רגע, גם את נירם, לא? לא, לא, נירם לא. לא, לא. נירם היא תוחמת. מפלסים. וישראל נתנה את מה שאתם רואים בין האדום לבין השחור. זה היא נתנה. וזו... גם לכאן. אתה יכול לראות. לא, הדרומי. האדום השחור. ישראל נתנה שני שטחים או שטח אחד? איפה זה ציר פילדלפי? סליחה? ציר פילדלפי. לא, ציר פילדלפי... ככה? ציר פילדלפי זה סיפור אחר.
הגבול גם היום זה לא גבול בינלאומי, כלומר גם הגבול היום הוא הסכם שביתת הנשק, ישראל נסוגה מהרצועה, וזה לא הסכם בינלאומי, זה לא גבול בינלאומי, גבול בינלאומי הוא צריך בין שני מדינות. הגבול הבינלאומי היחיד שהיה במדינת ישראל, אני אומר, או הראשון, לא רוצה להגיד, הראשון, זה היה גבול בין, בחלוקה שנעשתה בין, בין המחוז המצרי של האוטומנים לבין המחוז הישראלי, לא חושב שזה היה בשמות אחרים, 1906, שמגיע מטאבה לרפיח, לימים כשישראל ברצועת עזה, ברפיח יש לה התיישבות גם רפיח המצרית, רפיח של עזה ורפיח המצרית, בין רפיח של עזה לרפיח המצרית, זה ציר פילדלפי. זאת אומרת, זה ציר שעובר לאורך גבול הבינלאומי, 1906, בקטע שנוצרה רצועת עזה, כי רצועת עזה ייצור כלאיים שעוד היום מבחינה מדינית אין לה בעצם מעמד. אז הגבול הבינלאומי היה ציר פילדלפי, רצועת עזה שטח כיבוש מצרי שקיבל לגיטימציה ככיבוש, לא כשטח מצרי, אלא שטח כיבוש מצרי בפברואר 49, תיקוני הגבולות בפברואר 50, וציר פילדלפי עם זה שיש אוכלוסייה משני הצדדים הוא הבעיה הביטחוני, אז זה לא פה. זה דרומה לגמרי. אני סיימתי. תיקים על הגבים.